תודה, אני מאוד שמח על ההזדמנות לדבר איתכם, תודה על ההזמנה. אני אעזר במצגת בהתחלת הדברים שלי, ואני מיד אנסה לעשות את זה. תכף, אני מקווה שכולם יראו טוב את מה שאני מציג, האם כולם רואים ורואות בסדר? יופי. אז אני רוצה לדבר איתכם על המצב הזה שאנחנו נמצאים בו, המצב של המשבר, ומה בעצם אפשר לעשות מולו. קודם כל, הדבר הראשון שאני רוצה להגיד, זה שאנחנו, כמו שכולנו יודעים, נמצאים במשבר מאוד מסובך, אבל המשבר הזה מאוד מאוד קשה לדעת, ומאוד קשה להבין איך ייראה העולם אחרי המשבר. בעצם המשבר הזה הוא צומת. זו פרשת דרכים. במשבר, כמו בכל משבר בהיסטוריה, אנחנו יכולים ללכת בכיוון אחד, אנחנו יכולים ללכת בכיוון אחר, אנחנו יכולים ללכת שמאלה, ואנחנו גם יכולים ללכת ימינה. זה מה שקרה גם במשברים הגדולים הקודמים בהיסטוריה. המשבר הכלכלי הכי גדול של המאה ה-20, המשבר הכלכלי של שנת 1929, הוביל בגרמניה לעליית היטלר לשלטון, ולשלטון הנאצי, אבל בארצות הברית של אמריקה הוא הוביל לעליית רוזוולט לשלטון, ולהנהגת מדיניות ה-New Deal, שבעצם הובילה את ארצות הברית לכיוונים יותר מתקדמים, יותר צודקים, יותר שוויוניים. אנחנו במשבר בעצם צריכים להבין, כמו המילה הסינית, שבמשבר יש סכנה, אבל יש גם הזדמנויות. המילה משבר בסינית כוללת בעצם שתי מילים, את המילה סכנה ואת המילה הזדמנות. גם במשבר הקורונה אנחנו רואים סכנות מאוד גדולות, סכנות בריאותיות, סכנות כלכליות, סכנות חברתיות, אבל אנחנו גם רואים הזדמנויות. אנחנו רואים סולידריות חברתית, מערכת הבריאות שלנו מבוססת על סולידריות חברתית, אחיות ורופאות ורופאים ועובדות ועובדים שלפעמים לא מקבלים תנאים טובים, אבל מקדישים את כל האנרגיה שלהם כדי להגן על החיים שלנו ועל הבריאות שלנו. אנחנו רואים הרבה צורות של סולידריות במשבר הזה, גם אצלנו בארץ וגם בעולם. אז המשבר מייצר גם סכנות גדולות, אבל הוא מייצר גם הזדמנויות וגם אפשרויות. במשבר הקורונה מדברים על גלים. הקריקטורה הזאת, אני חושב, די מראה את המציאות שאנחנו נמצאים בתוכה. יש גל אחד גדול, שהוא הגל של הגל הראשון, מה שכתוב פה COVID-19, הוא הגל של הסכנה הבריאותית. יש אנשים שמתעלמים מהסכנה הזו, יש כאלה שאומרים, רק תרחוץ את הידיים והכל יהיה בסדר, כמו שאומרת הקריקטורה, אבל זה לא יהיה בסדר. אם אנחנו לא ננקוט באמצעים מול הסכנה הבריאותית, הגל הזה של המשבר הבריאותי יכול לשטוף אותנו. אבל מאחורי הגל הזה, אנחנו רואים גל עוד יותר גדול, ובמובנים מסוימים אפילו יותר מסוכן, שהוא הגל של המשבר הכלכלי הגדול, שכבר אנחנו רואים אותו סביבנו, והוא יכול גם הוא להטביע את כולנו באמת, ולהרוס חיים של מאות מיליוני בני אדם, שהופכים למובטלים ואין להם בעצם שום עתיד. אז אנחנו רואים את שני הגלים הגדולים האלה שמאיימים עלינו, הגל הבריאותי ואחריו הגל העוד יותר גדול של המשבר הכלכלי, אבל במבט יותר רחב ויותר כולל על המציאות, אנחנו צריכים בעצם לראות שמאחורי הגל השני יש גל שלישי, שהוא גל עוד יותר מסוכן ועוד יותר גדול, והוא הגל של משבר האקלים. תראו, משבר האקלים, כמו שאני מניח כבר אמרו לכם, זה לא שאלה של נוחיות,
זה לא שאלה של לשים מזגן, משבר האקלים זה התמוטטות של החקלאות, התמוטטות של הכלכלה, התמוטטות של החברה, והמשבר האקלים יפגע, כמו שאני בטוח שמאירה אמרה בשיחות הקודמות, קודם כל בעניים ובמוחלשים. משבר האקלים נראה הרבה יותר קשה ביישובים בדואים, ערבים בדואים לא מוכרים בנגב, מאשר הוא נראה כשיש לך וילה עם בריכת שחייה בחצר האחורית. אז מי שהולך להיפגע קשה ממשבר האקלים, זה הם קודם כל העניים והמוחלשים. אנחנו אומרים שאנחנו כולנו באותה ספינה, אבל אנחנו לא באותה קומה באותה ספינה. יש כאלה שנמצאים מתחת, יש כאלה שנמצאים למעלה. כשהספינה טובעת, אלה שנמצאים למטה נפגעים יותר והרבה יותר קשה. אני אמרתי קודם שקשה לנו להעריך איך ייראה העולם אחרי משבר הקורונה, כי המשבר הוא בעצם צומת. אבל דבר אחד שאנחנו למדנו ממשבר הקורונה, זה שכשאנשים נמצאים מול סכנות גדולות, כמו הסכנה לחיים שלנו ולבריאות שלנו, אנשים מוכנים לעשות שינויים מאוד גדולים. תראו למשל את התמונה הזו של שדה התעופה, ריק, אנשים מקבלים את זה, לא נוסעים לחוץ לארץ, אנשים מקבלים הרבה דברים אחרים, מבטלים חתונות, מבטלים אירועים, לא נפגשים עם סבא וסבתא, לא נפגשים עם הנכדים, כדי להגן על הבריאות. אנשים מוכנים לעשות שינויים גדולים כדי להגן על החיים ועל הבריאות. את הדבר הזה שאנחנו למדנו במשבר הקורונה, אנחנו צריכים לנצל כדי להתמודד גם עם המשברים הכלכלי והמשבר האקלימי, שהוא משבר כלכלי חברתי מאוד מאוד גדול שמאיים עלינו. ואנחנו רואים את התחלת ההתמודדות הזאת. אנחנו רואים את התחלת ההתמודדות הזאת כאן, אפילו כאן בארץ, אתם רואים בתמונה העליונה, זו תמונה שצולמה בלשכת הנשיא, ריבלין, כאשר אנחנו אצלו בעצם השקנו תוכנית מאוד שאפתנית בישראל להתמודד עם משבר האקלים, ובדרך גם להתמודד עם אי שוויון חברתי ועם אי שוויון כלכלי, ולייצר פתרונות יותר טובים של תחבורה ציבורית, ולייצר פתרונות יותר טובים של אנרגיה מתחדשת, בנגב ובמקומות אחרים, תוכנית שאנחנו קוראים לה שינוי כיוון, אתם רואים את ההשקה הזו בבית הנשיא, זה קרה ממש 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 כמה ימים לפני התחלת משבר הקורונה, ואתם רואים בתמונה התחתונה את חברת הקונגרס הצעירה הדמוקרטית מארצות הברית, אלכסנדריה אוקסנו קורטז, או בראשי תיבות AOC, כאשר היא משיקה את התוכנית המאוד שאפתנית שהיא מובילה, שנקראת ה-Green New Deal, כן, זה בהמשך ל-New Deal של הנשיא רוזוולט, שאני הראיתי בתמונה הקודמת, Green New Deal, תוכנית של שינוי חברתי, כלכלי, סביבתי ובריאותי, כדי לייצר יותר צדק, וכדי להגן על החיים, הבריאות והעתיד של בני האדם כאן, וזה לא מקרה, שמי שמוביל את התוכנית הזו, זו אישה צעירה. כי אנחנו רואים בכל תנועת האקלים בעולם, את מקומן של נשים, בהובלה של היוזמות, בקידום היוזמות האלה. אלכסנדריה אוקסנו קורטז בקונגרס האמריקאי היא דוגמה נהדרת. היא בסך הכל נבחרה לקונגרס בפעם הראשונה לפני שנתיים, ומאז היא מטביעה את החותם שלה על ידי היכולת לאתגר את המערכת הפוליטית, ועל ידי הרבה הרבה שיתופי פעולה עם כוחות וגורמים בשטח. דמות אחרת של בחורה צעירה, יותר נכון נערה צעירה, גרטה, אותה צעירה שוודית, שבעצם הפכה להיות לסמל של המאבק של בני הנוער בעניין האקלים, היא דוגמה לאישה צעירה, נערה, שהצליחה בעצם להוביל המון אנרגיה, המון התגייסות, המון התלהבות של אנשים ונשים צעירים בכל העולם כדי לקדם שינוי בנושא האקלים ובעצם בנושאים החברתיים שאנחנו מתמודדים איתם. אז אני מנסה לומר לכם שהסיפור הגדול של המשברים שבפנינו, גם המשבר העכשווי הבריאותי, גם המשבר הכלכלי שמאחוריו וגם משבר האקלים, העוד יותר גדול שמאיים על כולנו מאחורי כל זה, אלה סכנות מאוד גדולות. אנחנו לא צריכים לזלזל בהם, אנחנו לא צריכים להכחיש אותם, אנחנו צריכים לראות אותם במלוא העוצמה והחריפות שלהם.
אבל אנחנו גם צריכים לראות את הכוחות שמתארגנים בכל העולם, את האנשים והאנשים שיוצאים למאבק ויוצאים לפעילות, את האנרגיה העצומה שקורית היום בעולם ומצליחה לגרוף אליה אפילו פוליטיקאים ממסדיים. נבחר נשיא חדש לארצות הברית, לא יודע בדיוק להגיד מה הוא יעשה ומה הוא לא יעשה, אבל אני קורא את ההצהרות שלו בנושא משבר אקלים, הוא אומר זה הסכנה הכי גדולה, זה האתגר הכי גדול, אני מתכוון להתגייס כדי להילחם בסכנה הזאת, אני מקווה שהוא יעמוד במילים החשובות האלה, אבל לפחות כרגע אנחנו יכולים להגיד שהמילים הם מילים נכונות. אז אנשים ונשים שנלחמים, נאבקים, מצליחים לייצר שינוי. אז אני שוב מודה לכם על ההזמנה ומאחל לכם להיות חלק מתנועת השינוי המרגשת הזאת שקורית היום בכל העולם. והי לכולן. נכון, את צודקת. אני חושבת שיש להרחיב את המשמעות של המילה ביטחון, כי בדרך כלל כשמדברים, כפי שכבר נאמר בפאנל וגם בפאנל הקודם, בדרך כלל כשמדברים על ביטחון, הכוונה זה לביטחון לאומי, צבא, מלחמה ושלום, במונחים מיליטריסטיים. ואני חושבת שהמשמעות של ביטחון היא לא משמעות שלמה, בלי לדבר על ביטחון שהוא כולל ביטחון כלכלי, חברתי, אישי ובריאותי. ואני אגיד ש... במשבר הנוכחי, במשבר הקורונה, המדינה נכשלה בלספק רשת ביטחון כלכלי תעסוקתי לנשים. ואני אומר שהקשל הזה הוא ממוסד בחוקים, בתקנות, בהנחיות והחלטות שהתקבלו בתקופה הזאת, שהם כביכול עברי צבעים, הם חלים על כל האזרחים בצורה שווה, אבל בפועל היו אוכלוסיות שלמות שלא נהנו מהפלסטר הזה שהמדינה סיפקה בתקופה הזאת, במיוחד הנשים בשוק התעסוקה, שהן היו הפגיעות ביותר כפי שמלמדים הנתונים שהתפרסמו עד כה. ואני אתן כמה דוגמאות מדברים שאנחנו באיתך מעקי עסקנו בהם. דוגמאות בולטות. אני אתחיל מאחת הדוגמאות המרכזיות ביותר, סגירת מערכת החינוך. סגירת מערכת החינוך שהכשירה לא רק את השתלבותן של נשים מחדש בשוק התעסוקה, אלה שנפלטו בעקבות משבר הקורונה, אלא אף הביאו לזה שנשים שנמצאות עדיין בשוק העבודה, נשים עובדות, איבדו את המצרך הנדיר בימים אלה, שזה מקומות העבודה, ומבלי שאני אנקוט בעמדה בעד או נגד הסגר, סגירת מערכת החינוך, אני אגיד ש... המדינה הן בסגר הראשון והן בסגר השני, סגרה בצורה כמעט גורפת את מערכת החינוך, מבלי לחשוב או להתחשב בהשלכות שיש לכך על נשים, ומבלי לספק פתרונות, ולסגירת מערכת החינוך היו שתי השלכות מרכזיות על נשים. קודם כל, זה ענף שברובו נשים, וזה גרם להוצאתן של נשים רבות לחלט ופגיעה בהכנסה שלהן. אנחנו מדברות על מצב אגום במערכת החינוך שהיה קודם לקורונה, העסקה קבלנית במערכת החינוך, סייעות במוכר לא רשמי וכו'. והפגיעה השנייה, ולא פחות משמעותית, זה שסגירת מערכות החינוך אילצה נשים עובדות רבות, חיוניות ולא חיוניות, לשהות בעל כורחן בתוך הבתים עם הילדים שמערכות החינוך שלהם נסגרו או שעברו ללמידה מרחוק, ונשים אלה המון פעמים נאלצו או לצאת לחלט ביוזמתן, כי הן צריכות בכל זאת לשהות עם הילדים והמעסיק מבקש שהן יחזרו לעבודה, או להתפטר, ובשני המקרים האלה המדינה לא נתנה להם דמי אבטלה מהיום הראשון. כלומר, המדינה סגרה את מערכת החינוך, ובסוף נשים שנאלצו לשהות עם הילדים וזה פגע להם בעבודה, לא קיבלו דמי אבטלה. עכשיו, ולמרות כל הפניות שלנו, אנחנו לא קיבלנו תשובות מהמדינה בעניין הזה. עכשיו, לא רק סגירת מערכות החינוך, היה גם פגיעה בנשים המוגנות. פגיעה בנשים המוגנות מכוח חוק עבודת נשים, כמו נשים, נשים בהיריון, נשים בטיפולי פוריות, נשים ששוהות בחופשת לידה, כאשר המדינה החליטה לבטל את חובת קבלת ההיתרים בחודש אפריל. במהלך משבר הקורונה הייתה סגירה המונית של מקומות עבודה, ומאות אלפי נשים איבדו את מקומות העבודה שלהם והוצאו לחל"ת. בשישי לאפריל
אשרה הממשלה תקנות חירום כדי להתמודד עם המצב, ובמסגרת תקנות החירום תוקן חוק עבודת נשים, וביטלו את החובה לקבל, חובת המעסיק לקבל היתר לפיטורי נשים. עכשיו, לתקופה של עד בין 30 עד 60 ימים. עכשיו, התקנות האלה לא רק שהותקנו בשישי לאפריל, הם גם הוכלו רטרואקטיבית מחודש מרץ, וכדי להבין, ובוטלו ב-17 לאפריל, אחרי מאבק שלנו, יחד עם עוד ארגוני נשים, אבל כדי להבין את האבסורד בתקופה הזאת, שבין אמצע מרץ עד אמצע אפריל, התקבלו כ-8,000 בקשות להיתרים אצל הממונה. מחצית מהבקשות האלה טופלו והתקבלו בלי לדון בהם לגופו של עניין בעקבות התקנות, וזה בקשות שאנחנו יודעות עליהן, כי החל מהשישי לאפריל, חלק גדול מהמעסיקים אפילו לא טרחו להגיש בקשות להיתרים. ואנחנו רואים שמתחת לרגליהן של הנשים, בתקופה כל כך רגישה וכל כך ייחודית, נשמטה רשת הביטחון וההגנה שהחוק היה אמור לספק דווקא בתקופה הזאת, בתקופה כל כך חריגה ורגישה, וכל זה התרחש במחטף, מבלי שניתנה לארגוני נשים הזדמנות להגיב בטרם התקבלו התקנות. ואנחנו רואים שבשעת משבר, דרך חקיקה, נשמטה ההגנה מתחת לרגליהן של נשים, במקום שהמדינה דווקא תהדק את ההגנה ותבחן בקפידה את כל הבקשות ותמנע אפליה, במיוחד בחלטים גורפים. ואני אגיד שגם בימים אלה התקבל תיקון מאוד מבורך לחוק עבודת נשים, שהאריך את התקופה המוגנת לנשים השוהות במקלטים, אבל יחד עם התיקון הזה התקבל תיקון שנגס בהגנה של נשים 60 יום אחרי הלידה, וגם במקרה הזה זה קרה במחטף מבלי לקבל את עמדת ארגוני הנשים. ובאופן דומה, יש לנו גם את הפגיעה בימי המחלה לנשים בתקופה הזאת. כלומר, האפשרות לשהות בבית כשאנחנו חולים, כשאנחנו במצוקה, מבלי שהשכר שלנו נפגע. על ידי התייחסות לימי הבידוד כימי מחלה. כבר מתחילת המשבר, ימי הבידוד נחשבו לימי מחלה, ועובדות אשר שהו בבידוד שלהן או של בני, של הילדים שלהם, שולמו להם ימי הבידוד על חשבון ימי המחלה, כמובן אם היו להם ימים צבורים. עכשיו תחשבו שהמכסה השנתית של ימי המחלה זה 18 ימים בשנה, ונגיד בידוד אחד או שניים כבר מצינו את כל המכסה השנתית, ומה נותר לנו לימי המחלה? לא נותר כלום. ולמה זה פגע בעיקר בנשים? קודם כל, כי נשים המון פעמים מועסקות במשרות חלקיות, משרות זמניות, הן מחליפות עבודות, ויתרה מזאת, נשים משתמשות בימי המחלה גם למחלה שלהם, גם למחלה של הילדים, גם לצרכי בדיקות וכל מיני דברים בתקופת ההיריון, ואנחנו רואים שבתקופה הזאת נשים גם מנצלות את ימי המחלה לבידוד של הילדים, וזה משאיר אותם במצב שהן מלכתחילה מתחילות עם מכסה שהיא יותר קטנה מהגברים, וגם במהלך התקופה הזאת הן כנראה מנצלות יותר מהגברים. ובאופן דומה גם חוק מענק עידוד שנועד לתמרץ מעסיקים ולעודד אותם להחזיר עובדים לעבודה ולצמצם את הפגיעה בשוק, גם חוק זה לא מבחין בין עובדות לעובדים, עיוור לזהויות של העובדים, וגם לא בוחן את מי מעסיק את מי המעסיק מחזיר ראשון למקום העבודה, וגם ההגדרה של מעסיק באותו חוק, זה מי ההגדרה סליחה של עובד באותו חוק, זה מי שמקבל לפחות 3,300 שקל לחודש, שאם נדבר במונחים של שכר מינימום זה 60% משרה, ואנחנו יודעות שנשים רבות ובמיוחד בתקופה הזאת לא מגיעות ל-60% משרה, אז בפועל מה שעשתה המדינה, אמרה למעסיקים, קחו תמריצים כדי להחזיר עובדים, אבל אם אתם מחזירים עובדות במשרות חלקיות, כנראה שאנחנו לא נתמרץ אתכם. אני אסיים ואני אגיד שבעת יישום החלטת האום צריך לדבר על ביטחון כלכלי חברתי ולא כסמה, אלא כדרך של פעולה. כלומר, החלטות שמתקבלות צריכות להיות מבוססות לא רק על מניע והיגיון כלכלי עיוור צבעים וזהויות, אלא על היגיון חברתי שבוחן את ההשלכות המגדריות של ההחלטות, של החוקים ושל התקציבים, ובוחן כיצד מהלכים אלה משליחים על הנשים, האם הן מרוויחות או נפגעות, האם זה משפר את מצבן בחברה, והאם מקדם את תכלית השוויון המהותי שאליה אנחנו שואפות.
במאמר עצמו, אני מסתכלת על המושג של הבגידה במולדת, דרך המקרה, מקרה בוחן של אישה, של טלי פחימה, אישה יהודיה, מזרחית, מקריית גת, מעמד סוציו-אקונומי, בוא נגיד מהשוליים, מוחלש. ובאמצע האינטיפאדה השנייה, טלי פחימה עשתה דבר מאוד לא מובן מאליו ולא ברור. היא החליטה שהיא רוצה להבין למה הפלסטינאים שונאים אותנו כל כך, למה מנסים לעשות פיגועי טרור, לפוצץ אוטובוסים ובתי קפה, והיא התחברה לראש גדודי אל-אקצה בג'נין, זכריה זבדי. באותו זמן ג'נין הייתה אחד מהמקורות העיקריים מהם יצאו מחבלים, לוחמי חופש, יש הגדרות, אני לא רוצה להיכנס לדיון הזה, אבל נשלחו לישראל ועיוו, משם הגיע איום מאוד גדול על החברה הישראלית, וטלי התחילה לדבר איתו בטלפון באיזשהו שלב, והתחילה לנסוע לבקר אותו בג'נין, ובאחד הביקורים שלה היא ראתה ניסיון של הצבא להרוג אותו בחיסול ממוקד, שהוא בעצם איזשהו הוצאה להורג ללא משפט, שהיא מוחלטת על ידי השב"כ, כלומר על ידי הזרוע הבירוקרטית, אין יכולת לערער, אין כל ההליך המשפטי של הוכחות, ניהול הליך של הוכחות וכל זה לא קיים, ומה שקרה בעקבות זה טלי, שוב, כל זה הנרטיב שלה, הנרטיב שלו, אני מביאה אותם כמו שהם, אני גם נכנס לזה יותר במאמר, היא החליטה שהיא חייבת לספר לציבור הישראלי מה קורה בג'נין, ולכן היא החליטה להתראיין בעיתון העיר, ובו בכתבה הזאת היא אמרה שהיא מתנדבת להיות המגן האנושי של זכריה זבדי, כלומר, היא מוכנה להיות לידו בכל זמן, כדי שהצבא לא יהרוג אותו מחשש לפגוע בה. ובאמרה הזאת, באבחת סכין, היא פשוט קבעה, אלו חיים שווים, ואלו חיים הם יכול, אנחנו יכולים, אפשר לפגוע בהם, אפשר לא, טעויות פחות משנות וכו'. אז בעקבות הכתבה הזאת בעיתון, היא פוטרה מעבודתה, היא הוכחה, והכי חשוב, כמעט אף אחד ברוב הציבור הישראלי לא הקשיב לה. בהמשך הסיפור שלה התגלגל שהיא גם נעצרה במעצר מינלי, הייתה אישה יהודיה הראשונה שנעצרה במעצר מינלי בישראל, שמעצר מינלי גם כן, הם לא מראים לעצורים את ההוכחות, הם לא יודעים במה האשימו אותם, זה אקסטרה, אקס חוקי, ובסופו של דבר היא הואשמה בבגידה במולדת, שזה סעיף מאוד מאוד מעניין, מכיוון שהוא סעיף די כללי וצריך למלא אותו בתוכן ספציפי של המקרה שקרה, ואני לא אכנס לפרטים עצמם, בסופו של דבר אני רק אומר שהיא בעקבות עסקת טיעון, היא ישבה בכלא 3 שנים, כולל הזמן שהיא ישבה במעצר המנהלי, וזה מאוד מעניין, זה איזשהו אנטי-קלימקטי, מאוד, זה שלב אנטי-קלימטי מאוד חזק, מכיוון שבהתחלה השופט שאל את התביעה האם הם רוצים לבקש עבורה את עונש המוות, שבישראל ניתן עונש מוות לנאצים ולעוזריהם ולבוגדים במולדת. כמו אנחנו רואים התחלה מאוד, מאוד, בוא נגיד, כועסת ומאשימה, לעומת סוף שהוא היה הרבה יותר, כמו שאמרתי, אנטי-קלימטי. בקיצור, אז אני, מה שאני עושה בעצם, אני לוקחת את מודל הכבוד של אורית, שאני מקווה שהיא באמת תצטרף אלינו, שהוא מדבר על סוגים שונים לקחת... היא כבר כאן. היא כבר כאן, נהדר. היא נתקעה בפקק בדרך הביתה, סליחה, אני ממש מתנצלת. לא, זה בסדר, זה גם כן, אורית, תודה לך, אינסטרומנטלית, גם כן המאמר הזה. אז בעצם מה שאני עושה פה, אני בוחנת את התגובה הציבורית למקרה, כאיזושהי תגובה, כתגובה רגשית כמובן, אבל גם כתגובה פוליטית. ומה שעולה פה, ואני עכשיו אתמצאת את המאמר, זה שפחימה בעצם במעשה התנדבה להגן על הכבוד הבסיסי ביותר של זכריה זבדי, שזה על הדיגניטי שלו, זה הכבוד הכי בסיסי לחיים. ובעצם, ובעוד שהפעולה שלה הייתה בתחום של הזכויות, זכויות שיש לאזרחים שונים שאנחנו לוקחים כמובן מאליו, התגובה כלפיה התמקדה בהדרת הכבוד שלה. כלומר, ובהדרת הכבוד, כלומר, היה איזשהו ניסיון להשפיל אותה ולהגחיך אותה, ואני רוצה לצטט את עצמי פה, כי זה פשוט מסביר נורא טוב מה שאני רוצה לומר, ואז אני אמשיך. אז אני אומרת פה שלבגידה במולדת,
רגע זה קפץ, יש השלכות חמורות ביותר בעולם של הדרת כבוד, והיא הבושה הקשה ביותר בעולם שבו הנאמנות לקבוצה היא תנאי יסוד לכל סוג אפשרי של כבוד ומעמד. לבגידה יש גם משמעות אישית עבור הבגודים, את עקב עצמם עקב הוקעתם והוצאתם מן הקבוצה, שבה יש להם לא רק כבוד ומעמד, אלא שרק בתוכה וכחלק ממנה יש להם משמעות, ומבינים את עצמם, יש להם ערך וזהות. אז במובן זה הבגידה במולדת שוות ערך כמעט להתאבדות, מכיוון שמחוץ לקבוצה חייהם כמעט אינם בעלי ערך, ומה שנעשה פה לתהליך החימה, בעצם ההגחכה הזאת, הביוש שלה, נועד לעשות בעצם שני דברים. דבר ראשון, להשיב לאומה הישראלית את הכבוד שלה, שאישה שמגיעה מהשוליים, ושאין לה שום קול בעצם ביטחון, באה ומצליחה באיזשהו מקום להשפיל אותה ככה, דרך מערכת היחסים הזאת, אם זכריאס בדי, דרך הכניסה והיציאה לג'נין, והכיסוי התקשורתי מאוד מראה את זה. והדבר השני, זה ברמה הלאומית, ברמה האישית, אחת מהכללות הכי חזקות, או מהכינויים הכי משפילים שניתן לומר לאישה יהודיה, זה שהיא מקיימת מערכת יחסים מינית עם ערבית, עם ערבי. וטלי פחימה פשוט סרבה לבוא ולהגיד שאין בינה לבין זבדי מערכת יחסים רומנטית. ולכן היה צריך עוד יותר להחזיר לנו את האישה שלנו, להחזיר את הגוף הנשי הזה לקולקטיב היהודי, את הגוף הנשי היהודי שהעז למרוד ולעשות, או להעזה לעשות מה שהיא רוצה, היה צריך להחזיר אותה, ואני שוב אצטט את עצמי. הקישור של פעולותיה לקשר רומנטי אפשרי עם זבדי עשה דפוליטיזציה למעשיה, והסיט את הדיון מהסיכולים הממוקדים והכבוד הסגולי של הפלסטינאים, שוב, הסיט את הדיון משיח הזכויות להשבת הדרת הכבוד היהודית הישראלית. במילים אחרות, בעוד הקריאה של תהלי פחימה לשמש כמגן אנושי הגיע משיח של זכויות, של רספקט, כלומר של הכרה בזכויות אדם, מעשיה נקראו במסגרת שיח של הדרת כבוד, כלומר כרומן עם טרוריסט פלסטיני, ולכן התגובה התקשורתית לדבריה נבעה משיח של הדרת כבוד. אז עכשיו לסיים, אני יודעת שנגמר לי הזמן, המקרה בעצם חושף את החוזה החברתי, ובעצם את החוזים החברתיים שקיימים לקבוצות שונות באוכלוסייה הישראלית, ואני גם אומר בכל חברה, המקרה הזה בוחן מה שקרה בישראל, אבל ניתן לעשות, להשתמש במודל הזה על חברות אחרות, רגעים אחרים. כלומר, לא לכולם להביע ביקורת, למשל, בהחלט לא לאישה מזרחית, ללא רקע ביטחוני, ובמשתמע, מה שהניתוח הזה חושף, זה את האזרחות המרובדת וההיררכית שקיימת לאזרחים שנמצאים בצמתים שונים של זהויות שוליות.